שכולכם פה, אני רציתי להגיד משהו, אפשר? בטח, תמיד! אתם מכירים את הדבר הזה שנקרא רגע של חסד? זה מה שקורה פה עכשיו, תסתכלו עליכם, תסתכלו עליו, תסתכלו עליהם. זה נקרא רגע של חסד. אני רוצה שתתרגלו על זה. ולהיות מלא כאלה. זה ממש חשוב.
חברים, זה חתיכת החבר שלי.